בשנת 2015 לנדרובר התייצבה לאוטומוטור עם מספר מטרות. ראשית, לחשוף את הדיסקאברי ספורט החדש, מה שאכן נעשה בהצלחה ובחגיגיות רבה ביום הראשון. בנוסף, לכבד את לקוחותינו ולהזמין את כל לקוחות השנים האחרונות לבקר אותנו בתערוכה, וכך טרקלין ה-VIP שנבנה במיוחד למטרה הזאת במשך כל ארבעת הימים שימש על מנת לארח את קהל הלקוחות הנאמן שלנו. המטרה האחרונה הייתה למכור רכבים. הלקוחות שלנו בלנדרובר נהנו מאוד להגיע למתחם ה-VIP שלנו בתערוכה. לנו באופן אישי זה מאוד חשוב, היחס המיוחד הזה כמשפחה. זה מותג שהוא מעבר לקניית רכב, אלא בעצם בניית יחסים וחברות להמשך. וחשוב לנו לטפח את זה גם בתערוכות ואירועים מהסוג הזה. בתערוכה הצגנו את כל מגוון הרכבים שלנו, כאשר הדגש היה כמובן על הדיסקאברי ספורט, וכן הבאנו גרסה מיוחדת לרנג' רובר לונג, גרסה מיוחדת של הדיסקאברי בבלקפק, גרסת הדינמיק של הרנג' רובר ספורט, כך שהצגנו את מיטב התוצרת שלנו. לקראת סיומה של התערוכה אני יכול לומר שהייתה לנו תערוכה מצוינת. רכבים רבים נמכרו, וביניהם הרבה מאוד דיסקאברי ספורט. נהננו מאוד לארח את הלקוחות שלנו וכן את הלקוחות הפוטנציאליים בטרקלין ה-VIP. אני חושב שהייתה לנו חשיפה טובה מאוד. הייתה לנו תערוכה מצוינת.